כאן רינת מתרגוף, ואני שמחה שחזרתם אליי לסודות התרגוף, שאלה מספר 2. ושוב, אני מקווה שאתם עם כלי הכתיבה שלכם ועם הדף. והשאלה השנייה, שאני שואלת כל הכוח, היא איפה ממוקם הכאב? למיקום של הכאב יש חשיבות מאוד גדולה, המיקום והצורה של הכאב. אז בעצם מה שאתם אמורים לעשות עכשיו זה לכתוב מהו המיקום של הכאב. אם יש תנועה, אם יש למשל כאב שמתחיל מהכתף ומקרין אל היד, אז לכתוב את זה. לתאר אותו, לתאר מה העוצמה שלו, מה העומק שלו, האם הוא בתוך העצמות, האם הוא בשריר, האם הוא שטחי יותר. לשאול האם הוא עמום. פשוט תתארו את הכאב, תתארו אותו בצורה הכי נרחבת שאתם יכולים. עצם התיאור של הכאב מפנה תשומת לב ממוקדת אליו ויוצר שינוי. ואני אראה לכם את זה בצורה הכי פשוטה. שימו לב רגע לנשימה שלכם. והנה גם אני נושמת. אין פה אחד שלא נשם, שלא שינה את הנשימה שלו, כי ברגע שאנחנו מתמקדים, שמים תשומת לב בנשימה, הנשימה מיד תשתנה. זה תמיד קורה ככה, ואותו דבר עם כאב. ברגע שמיקדתם את תשומת הלב שלכם על הכאב, משהו שם ישתנה, משהו שם יתחיל להתבהר, משהו שם יזוז. אז זה אחד הדברים הכי בסיסיים שאני ממליצה. אתם מוזמנים לקרוא באתר שלי על משמעות ספציפית של כל כאב, מה זה אומר. יש שם המון מאמרים על כל סוגי הכאבים. כנסו, תלמדו על הכאב שלכם, תכירו אותו, מה הסיבה. ונתראה שוב מחר בסרטון השלישי. כאן רינת מתרגוף לדבר עם הגוף. ביי.